החלבי, 401 זה לא קרבי. צביקי החלבי, 401 זה לא קרבי. צביקי החלבי, 401 זה לא קרבי. צביקי החלבי, 401 זה לא קרבי. יפתח, תתנצל. אני מתנצל. על מה אתה מתנצל? על זה ששאלנו לך שאתה לא קרבי. מבטיח שלא תשאיר את זה יותר לעולם. אני מבטיח. יפה. עכשיו תפתח פה גדול. אבל למה? אבל התנצלתי כבר. בלי שום קשר. זה בגלל שאח שלך חירניק. ברוריה, ילד חזר מהצבא. מה צביקלה? מה נשמע? איך היה בצבא? נשמע רבה, יש לי פטריות ברגליים, אתה חייב לראות. הנה עוד הפעם אמא שלך מכינה לנו קנה הליל לשבת. נמאס כבר. נו אבא, מה עם החמשיר לחתונה? יש התקדמות? שום דבר לא מתחרז לי עם יפעת. מה עושים? חמשיר יש רק דרך אחת לכתוב. אתה מתחיל הכי מהר שלך, ולאט לאט אתה מגביר. פיף, אני לא יכול להקשיב לו. הריח של הפטריות האלו הורגות אותי. טוב חבר'ה, המבצע הזה יתנהל ב3 שלבים. הלו. היי פתי, מה נשמע? מה העניינים? זה משהו חשוב? אני באמצע ישיבה לפני פעילות של היחידה. ממי, תשמע, אני מסתכלת ברשימת המוזמנים, וחצי מהמוזמנים שלך לא אישרו הגעה. אתה חייב לטפל בזה. פתי, אני לא יכול, נו. יואו, מצאתי ריפטיק מהמם. ממי, לא מתאים עכשיו, אני באמצע אישור תוכניות לביצוע מודלים לפעילות מאוד מאוד חשובה של היחידה, ולא מתאים עכשיו כל הטלפונים, להתארגן על אנשים, לסדר אנשים, אני לא מסוגל לעשות את זה עכשיו, לא מתאים. נו, צביקילה, אני מרגישה שאני עושה בחתונה הזאת הכל לבד, ואתה לא לוקח חלק בה. אני אומר לך, זה אלוף הפיקוד הזה, כבר הייתי אצלו פעמיים, הוא לא מוציא אותי, הוא לא משחרר אותי, לא לקניות, לא לחתונה, לא לטלפונים, אני לא יכול לחלק הזמנות אפילו, צביקי, החתונה עוד שבוע, אתה חייב לעשות מאמץ אחרון. זה אלוף הפיקוד הזה, הוא חתיכת... ספן! ממי, עכשיו אני נכנס לאלוף הפיקוד הזה, הפעם הוא מוציא אותי, אין מצב, אני אטפל בו, הפעם הוא מוציא אותי, חבל הזמן. ביי. טוב חבר'ה, אנחנו... עכשיו תקשיב לי טוב אלוף הפיקוד, הפעם אני חייב לצאת אם אתה אוהב את זה או לא. יש לי חלק הזמנות, להתקשר לאנשים ועוד מלא דברים לעשות. שמעת אותי? אבל צביקי... מה נראה לך? אני צריך גם לבחור מפיות, למדוד חליפה, להתאים עניבה למפיות, להתאים כיפה לעניבה, כיפה לנעליים, ללכת לרבנות, לבחור צלם, לשמוע את הלהקה, לבחור שיר לכניסה. צביקי, תרגע, אתה קצת נסחף, אתה לא חושב? נסחף? אני אראה לך מה זה נסחף. יש לי עוד לבנות ארון של איקאה, 2 מדפים של קיקה, לבחור סלון שיתאים לווילון, צריך לקנות מקרר, היא רוצה מקפיא עליון, אני רוצה תחתון. אבל צביקי... להתאים את המכונת כביסה למדפסת, לקנות ברכת הבית, 12 מזוזות, גביע כסף, פמוטי כסף, כלי לאתרוג מכסף, אצבע לקריאת התורה מזהב, ויטרינה ליהודייקה, כיסוי לחלות, כיסוי לפלטה, שעון שבת, אין מצב שאני לא יוצא. צביקי. כן, כבוד הרב. היכן אתה חונה? פה בחוץ. פה בחוץ, ומהיום כל חניה שלך היא חניה של דבורה. יפעת. אראה לך הכוס, צביקי? אתה מוכן? מוכן?